אנחנו נמצאים בדיונים היסודיים שלנו ביחס למלאכת תוצאה. כאשר ברור שבתוצר הסופי אין חולק שמלאכת תוצאה מורכבת מעקירה, העברה והנחה. זה דבר פשוט לחלוטין. מאידך, אנחנו פתחנו כבר בהרבה דיונים על סגנון מלאכת תוצאה ואופייה, ויש לנו את מלאכת תוצאה במשנה, שבוודאי המונחים עקירה והנחה אינם דומיננטיים בה באופן מוחלט, אבל בגמרא המונחים האלה מפותחים מאוד ומסודרים מאוד, ונקודת ההנחה שצריך עקירה וצריך הנחה, וברור שיש לנו תפקיד מרכזי לבדוק מה המרכיב של כל דבר בעניין, מה המרכיב בעניין העקירה ומה המרכיב בעניין ההנחה. עקרונית, אפשר לדבר על כמה צורות בפועל של מלאכת תוצאה, כאשר ברקע ברור שיש לנו הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים, ויש ארבע עמות ברשות הרבים. ארבע עמות ברשות הרבים צריך להיות נידון בצורה מקיפה, אבל בעל כוחנו כל מה אנחנו נפגשים עם הסוגיה הזאת והיחס ביניהם. אם בשלב א' נעזוב רגע את השני סוגים, האחד זה רשות היחיד לרשות הרבים או להפך, הוצאה והכנסה, והשני 400, נעזוב רגע את זה, יש עדיין כמה אופנים שיש. יש את האופן שמתגלה בצורה מאוד בהירה במשנה הראשונה, שמדובר באדם שלוקח חפץ ומעביר את החפץ לרשות אחרת. זה סוג אחד של מלאכת תוצאה מבחינת ציור המקרה, שבזה דנו על כל שאלת העני ובעל הבית. מקרה שני של מלאכת תוצאה התגלה לנו בסוגיה בדף ג' עמוד א'. שמה התגלה לנו בסוגיה בדף ג' עמוד א'? שגם כאשר אדם איננו מתנתק מן החפץ, עדיין הוא יכול להתחייב במלאכת תוצאה, שזה כשלעצמו חידוש. הייתי יכול לחשוב שמלאכת תוצאה היא מתייחסת לחפץ, אבל אם החפץ נמצא כל הזמן אצל האדם הוא לא יתחייב. באה גמרא וחידשה, באה רב ששאל את רבי, שבא מיני רב מרבי, תינו חברו אוכלין ומשכין והוציאן לחוץ מהו? עקירת גופו כעקירת חפץ למקום אדם ומחייב עוד אילמה לא. במידה מסוימת רב מדבר עם רבי, כותב המשנה. המשנה דיברה על מציאות שהחפץ זז, שואל אותו רב בדור הצמוד לרבי, שואל אותו את רבי, תגיד לי, האם חייב להיות שהחפץ יתנתק או לא צריך שיתנתק? ואם האדם, והגמרא בנקודה הזאת בסוגיה בדף ג' עמוד א', בצורה מאוד ברורה, אומרת חייב, ויש פה דיון על היחס בין האדם לבין ידו. במידה מסוימת הדיון על היחס בין האדם לבין ידו זה אותו שיח שיש לרב עם המשנה. המשנה שדיברה על עקירה היא על ידי היד, ואילו רב מדבר על ידי האדם. לכן בלי להיכנס לפרטים, זה הסוגיה בדף ג' עמוד א'. באה הסוגיה בדף ה' עמוד א' של רבי יוחנן ואומר, עמד במקומו וקיבל חייב, וקיבל כגון שזרק לחברו חייב בזה שנעשית מחשבתו. כלומר, אם אדם זורק, קודם כל לפני שניכנס לדבר רבי יוחנן, העקירות וההנחות שהיו עד כאן הם היו על ידי פעולת עקירה ופעולת הנחה. יש לנו צורה של מלאכת תוצאה שנקראת זריקה. היכן מצויה מלאכת תוצאה כזריקה?
פרק שלם, פרק הזורק, פרק 11 עוסק בזריקה. זה אומר במידה מסוימת, אפשר לבוא ולומר, יש לי עקירה והנחה, יש לי כאשר עקירה והנחה, אבל זה נשאר במישור הייחוס של האדם, ויש לי פעולה שנעשית על ידי זריקה. אני אציג שאלה סתמית, אבל היא תעזור לנו מאוד, אני חושב, תיתן לנו כלים מאוד טובים, אני חושב, לפצח את ההמשך. כאשר אני שואל, מהו היחס בין סיפור ההוצאה של המשנה, שזה עקירה על ידי היד שהחפץ עובר, לבין עקירת גופו כעקירת חפץ, לבין זריקה, במבט פשוט לכאורה, זה צורות שונות לאותו דבר. אין סיבה במבט ראשון לבוא ולחלק ולבוא ולומר שיש פה שלושה דברים. יש פה אופנים שונים להגיע לאותה תוצאה, שהחפץ יעבור מנקודה X לנקודה Y, או שהוא יעבור 400 ברשות הרבים. ולכן עקרונית אנחנו לא צריכים להבדיל, ונקודת ההנחה שזה אותו דבר. למה אני אומר את זה? כי אם נמצא הבדלים, נצטרך לבוא ולומר, לא, יש חלוקה בין המקרים, אבל נצטרך להסביר את החלוקה. אנחנו לא יכולים סתם לבוא ולומר, צווי דינים וחלוקה. בנקודת המוצא, מה שאני עושה עכשיו, זה ממש כמו שאמרתי אתמול להורים, שפה זה גן ילדים. אני מסביר הסברים פשוטים של גן ילדים, שיש שלוש וריאציות, ושלושתם קשורים למלאכת הוצאה. אמרתי באמת דברים פשוטים, כשמש בחצי השמיים. אני חושב שהסידור הוא מאוד חשוב, ולפתוח בסידור, כי אני חושב שזה יעזור לנו. אז יש לנו צורת מלאכת הוצאה של זריקה. צורת מלאכת הוצאה שאני זורק, וזה מגיע. עכשיו, צריך לדעת שבזורק יש מימד מסוים של חידוש. מדוע בזורק יש מימד מסוים של חידוש? כי אם אני זקוק להכירה, ואני זקוק להנחה, והרחבתי את זה שגם עקירת גוף זה נקרא עקירה, והרחבנו את זה שגם הנחת גוף נקרא הנחה, בסדר, אבל יש לי עקירה ויש לי הנחה. בזריקה מצד הפעולה שלי, אין פה פעולה, כי עשיתי פעולה שההנחה היא כבר יצאה משליטתי, יצאה ממני. זוהי תולדה של האנרגיה הקינטית שהכנסתי לחפץ, כתולדה מזה יש לו תנועה שהיא תגיע לאותה נקודה, לאותה נקודה בסוף. אבל למעשה זה יצא ממני, זה פעולת הנחה שאני למעשה לא עשיתי אותה באופן ישיר. או אולי כן, אפשר להסביר בצורה פשוטה, גם בזריקה עשיתי הנחה, אלא עשיתי על ידי פעולה אחת גם את העקירה וגם את ההנחה. ולמעשה אין הבדל ביניהם. עשיתי פה פעולת עקירה, פה עשיתי פעולת הנחה, כל הפעולות נעשות ביחד. עד כאן פשוט. בואו ניגש ישירות עכשיו לסוגיה בדף ה' ולביאור שיטות הראשונים ולנסות להבין את הסיפור פה. אמר רבי יוחנן, עמד במקומו וקיבל כגון שזרק לחברו, חייב בזה שנעשית מחשבתו. מעניין שתחילת דברי רבי יוחנן מדברים על נעשית מחשבתו. מה זה המונח הזה נעשית מחשבתו? נצטרך לברר. נעקר ממקומו אחרי שזרק, שקיבלה, פטור הזורק. שהרי לא נצריכה, אני לא העתקתי את הגמרא. זרק חפץ ונח בתוך ידו של חברו חייב. מהי כמש מלן? ידו של אדם חשובה כל וכולי. כדלת על דלת. אמר רבי אבין, אמר רבי אלי, אמר רבי יוחנן. עמד במקומו וקיבל חייב. עקר ממקומו וקיבל פטור. תניא נמי אחי. אחרים אומרים, עמד במקומו וקיבל חייב. עקר ממקומו וקיבל פטור. בואו קודם נסביר את הדין הראשון, שהוא הקדמה לספקו של רבי יוחנן. הדין הראשון בא ואומר דבר כזה, כאשר אני זורק ומישהו שעומד מולי מקבל, זה לא מוגדר כזה עוקר וזה מניח.
מדוע זה לא עוקר כזה, מדוע זה לא מוגדר כזה עוקר וזה מניח? כי כאשר אני זורק והשני נמצא מולי וזה מגיע אליו, ההנחה היא תולדה של הפעולה שאני ביצעתי. ולכן הדין הראשון בא ואומר, בזריקה, אף על פי שהשני מקבל את החפץ שזרקתי לו, בכל זאת זה מוגדר שאני עקרתי ואני הנחתי ואני חייב. אבל אם הוא עקר ממקומו וקיבל, פטור. מה הסיבה שכאשר הוא עקר ממקומו וקיבל פטור? מה הסיבה? לכאורה אפשר להסביר בשתי הבנות, הבנה אחת נכונה, הבנה אחת היא טעות. הבנה אחת, אני אתחיל בהבנה של הטעות, שכאשר אני זורק, אז הכוונה שלי שזה ייפול באיזושהי נקודה שהיא תולדה של הזריקה שלי. בא אדם אחר והוא רץ ותופס, למעשה מחשבתי לא מתקיימת. ואם כך, אם זה ההסבר, העיקרון הוא עיקרון של מלאכת מחשבת. אני תכננתי שהזריקה שלי תהיה מפה והיא תגיע עד המצלמה בשביל לשבור את המצלמה, אבל הרב יאל דואג לממון הישיבה והוא רואה את מה שזרקתי רץ באמצע, תופס את הדבר הזה, נניח שהיה פה רשות הרבים, כן, או רשות היחיד לרשות הרבים, מכיוון שהוא תפס את זה לא התקיימה מחשבתי. מה הבעיה פה? מלאכת מחשבת. ואפילו אפשר להסביר את זה מצד מלאכת מחשבת. אפשר להבין את זה באופן אחר. איך אפשר להסביר את זה באופן אחר? כאשר אני זורק, אני מתחייב בהנחה. מכוח מה אני מתחייב בהנחה? מכוח שההנחה תמונה וגנוזה בזריקה שלי. אבל אם בא מישהו ותופס את זה לפני שזה הגיע ליעדו, ההנחה הזאת היא לא הנחה שלי. מכיוון שהיא לא הנחה שלי, זה מוגדר כזה עוקר וזה מניח. וזה לא דין במלאכת מחשבת, אלא יש פה פשוט שאלה, מהי ההנחה בזריקה? האם ההנחה בזריקה היא אותה הנחה שנעוצה באותה פעולה ראשונית, או שההנחה בזריקה זה לשתי הבנות? כן, הרב יעקב. להסכים, אולי גם לחדד, הרי רבי יוחנן הוא זה שמחדש בכלל את הצורך של הנחה. בתוך הישרמי זה מאוד מאוד בולט. ואם אתה בעצם במובן מסוים את רבי יוחנן, זה לא מלאכת הוצאה, אלא זה מלאכת הנחה. כמה שמבינים שהנחה הוא הלב, הוא היסוד, אמירות אלו יותר ויותר פשוטות וברורות. אני מקבל, אני רוצה להסביר מה ההוכחה שזה לא מדין מלאכת מחשבת. לכאורה היה אפשר להגיד, ואפילו פתחתי להסביר למה. הדברים האלה חשובים. מה? בסדר, תכף נגיע. תכף נגיע, אני אביא את הרח בפנים. לא ברבנו חננאל, אמרתי, טעיתי שקראתי את רבנו חננאל, חשבתי שזה, אני מבקש סליחה, אני טעיתי, קראתי את רבנו חננאל, חשבתי שזה הגמרא, זה התבלבלות שלי, ממש מבקש סליחה. מה נפקמינה בין שתי ההבנות? א', להבנת התורה, ב', יש נפקמינה, ואני אגיד לך... יותר מזה, אם אני בא ואומר לך, רב שמואל, אני זורק, רוץ לשם ותתפוס את זה, כן? במצב הזה, זה הנפקמינה הכי פשוטה. נכון? זה דין במלאכת מחשבת, עכשיו צריך לשאול, האם כל פעם שמתקיימה מחשבתי, אז אני אהיה פטור? תראו, ישנה גמרא בפרק הזורק, שנפסקה ברמב"ם בפרק י"ג הלכה כ"א. אדם שתכנן לזרוק 400 ובפועל, סליחה, הוא תכנן לזרוק 800, בפועל זה נזרק לו 400, דבר מצוי לכל בין איש חסר קורדינציה. הוא מתכנן לזרוק 800, יצא לו 400,
מה הדין? חייב. לכאורה... נכון. מה? נכון. אבל מה היסוד שהוא חייב? כי בזריקה של השמונה למעשה כלולים הארבע. זאת הסיבה. עכשיו, אנחנו צריכים לבוא ולשאול, מדוע כאשר פה אני זורק? וזה היה מיועד להגיע למצלמה. ורב שמואל תפס את זה לפני המצלמה. למה כאן, אני לא מדבר, אם המגמה שלי במצלמה, רב שמואל צודק, הדוגמה שלי לא טובה, כן? סתם למקום של המצלמה נגדיר את זה. אני התכוונתי לזרוק, וזה, למה במצב של שמונה וארבע אני חייב, ולמה במציאות שמישהו אחר תפס, אינני חייב? מה הסיבה? זה נפקמינה בין שתי ההבנות. זאת שיטת רבנו חננאל, נכון? זאת שיטת רבנו חננאל, ואת זה מיד ננסה לבאר, בסדר? בסדר, אני אגיע לרבנו חננאל, שנייה אחת, בסדר? כן, כן, הלל, מה אתה אומר? זה מבין רב ותלמידו, אב ובנו. כן, טוב, עכשיו, בביאור דברי רבי יוחנן נחלקו הראשונים. נתחיל ברח. זה לא הראשונים נחלקו בביאור דברי רבי יוחנן. נחלקו עד הברח, ואולי הירושלמי. המחלוקות בתוך הראשונים שקפות קריאה אחת בירושלמי שונה באופן קיצוני. אומר ביושרה, יש לי התלבטות. כן, שנייה אחת. עוד לא הגעתי, אבל אני אגיד לכם ביושר. אני נמצא בהתלבטות. אני אגיד מה ההתלבטות שלי. אני נמצא בהתלבטות מאוד גדולה. האם להתחיל בירושלמי? ואני חושב שזאת הדרך הנכונה. ועדיין יש לי התלבטות אם להתחיל בירושלמי. אסביר מדוע יש לי התלבטות אם להתחיל בירושלמי. כי יכול להיות שמבחינת ההבנה, אם נעלה את הקושי ואז נחזור לירושלמי, נבין יותר טוב. לכן, יכול להיות שדידקטית אני מעדיף לא להתחיל בירושלמי, אבל ממש יש, היה לי ספקות איך להתחיל את הדיון, האם להתחיל את הדיון בירושלמי שזה הסדר הנכון. מדוע זה הסדר הנכון? כי אם רבי יוחנן נמצא גם בבבלי וגם בירושלמי, והוא נמצא בירושלמי שהוא מקור יחסית קדום יותר לבבלי, ואני רוצה לברר מה הוא בדיוק אמר, נקודת המוצא עדיפה להתחיל בירושלמי. ברשותכם, אני... אבל זה רק טקטית, כי מהותית צריך להתחיל בירושלמי, ואני חושב שזאת דרך הנכונה להתחיל. אבל בגלל הדיון בין הרב שמואל לרב אייל, תנו לי להתייחס גם לגמרא. תניא נמי אחי חייב, אמרם נקוב וקבל חייב, וקבל נקוב וקבל פטור. באי רבי יוחנן, זרק חפץ ונעקר הוא ממקומו, וחזר וקיבלו מהו. מה הדין? מה היכה מבעיה לי? מיד נראה בראשונים על השאלה, מה היכה מבעיה לי? מה עומד מאחורי השאלה הזאת? ואז נכנס רב עדה בר אהבה. אמר רב אייל, לא בהכרח רב עדה בר אהבה, זה פשט דבר רבי יוחנן. ואז נכנס רב עדה בר אהבה ומתבטא בביטוי עם שתי גרסאות, שני כוחות באדם אחד כמיבאי עלי. שני כוחות באדם אחד, לפי הגרסה שאני קורא, שהיא גרסת רש"י, כאדם אחד דמי וחייב, או דילמה כשני בני אדם דמי ופטור. מה פירושו כשני בני אדם? זה גדר של, זה עוקר וזה מניח, זה גדר של שניים שעשוה. בואו עכשיו נעבור על הראשונים, ואני שוב מדגיש שאנחנו חייבים לראות את הירושלמי ונראה את הירושלמי בהמשך. רק חשוב לי להסביר את הקושי. אמר רבי יוחנן, אני עובר לרח, הוא נמצא פה, עמד במקומו וקיבל כגון שזרק לחברו. חייב בזה שנעשית מחשבתו. נעקר ממקומו, אחרי שזרק שקיבלה פטור הזורק, שהרי לא נצטרכה כוונתו לקבל באותו מקום ממילא בא לידו. ורב שמואל צודק שזה מה שכתוב ברח, שהיסוד הוא עניין המחשבה. באי רבי יוחנן,
זרק ונעקר הוא ממקומו, וקיבל מהו? שנמצא הוא שזרק, הוא עצמו שקיבל. שני כוחותיו הללו, הרך מתייחס לגרסה ולדבר עבד הבר אהבה, הרך מתייחס ולא מחלק את זה, אנחנו נחזור אחרי זה רבי יוחנן, שני כוחותיו הללו שזרק ושנעקר וקיבל, כי שני בני אדם דמו וחייו. מה עומד מאחורי הביטוי שזה כי שני בני אדם דמו וחייו? קודם כל מבחינת ההסבר, כמו שלמדנו קודם, שאם אני זורק ומישהו אחר עמד במקומו וקיבל, הוא חייב. אז גם פה אני אומר, זה נקרא כי שני בני אדם דמו וחייו. החלק הזה מאוד פשוט. או דילמה אפילו הכי אדם אחד הוא, לא נעקר ממקום זה והונח במקום אחר, אלא מקום העקירה הוא מקום ההנחה, כי שניהם כאדם אחד הן ועלתה בתיקו. החלק הראשון, כי שני בני אדם דם, הוא פשוט לדעתי. הוא לא קשה. למה? כי חידשנו, אף על פי שזה שני בני אדם, בזריקה יש חיוב. לכן הוא חייב, זה קשור לחידוש הראשון. אבל החידוש שלנו, שאף על פי שזה שני בני אדם הוא חייב, אם זה בן אדם אחד, לכאורה, קל וחומר שהוא חייב. ולכן במבט פשוט, דברי הרך, בעריח השני, לכאורה קשים להבנה. שאלה ברורה. מה? בסדר. אני אומר, אבל המבנה, למה שני בני אדם חייב, זה מובן. אבל מה הבעיה בזה, לפני שנקשה עוד קושייה על זה? אבל מה הבעיה בזה? הבעיה שבשני בני אדם זה לא סיבת החיוב שני בני אדם. זה אף על פי שזה שני בני אדם זה חייב. והוא הופך כי לכאורה סיבת החיוב זה שני בני אדם, או יש סיבת פטור באדם אחד. ריבונו של עולם, למה שני בני אדם יש להם עדיפות על בן אדם אחד? את זה נראה בירושלמי, ותכף נבין את זה בצורה טובה, אבל במבט פשוט, כל אחד מבין שזה קשה. חשוב להגיד שהרך גורס את הבבלי אחרת שאנחנו מכירים אותו. ודאי, ודאי. זה ברור שהוא גורס אחרת. יש לו גרסה אחרת. נראה שתוספות הרמב״ם קוראים אותו הבבלי כמו שאנחנו. נכון, והוא גורס אחרת. תכף נראה הרמב״ם, הוא לא זה. זו הגרסה שהייתה מול ראשוני ספרד. הרמב״ם כותב שיטת רש"י הגיונית ולא מסתדרת עם הגרסה. אני, אם אתם שואלים את הערכה שלי, ואני מיד אסביר מדוע גרסת הרך היא הגרסה הנכונה, ואני מוכן להסביר מדוע אין לי ספק שהיא הגרסה הנכונה. זה שיש קושיות, ולכן אנחנו רואים בהשתלשלות בראשונים, שמיד אני אראה את זה, שהרמב"ן לדוגמה אומר, אני לא מבין את זה, אני מעדיף את רש"י, אבל הגרסה היא כזאת, וככל שזה מתגלגל, מה? אבל אני חושב, זה לא קשור לגרסאות. בסדר, זה לא קשור לגרסאות. אני מיד אסביר, אני מקבל, אתה שואל אותי שאלה טובה, מה אכפת לך הרמב״ם? ראית את רש"י, יש לו גרסה טובה, אתה מזדהה עם השיטה שלו, תקנה אותה כמו התלמיד שלך. למה אתה לא קונה את זה? תעשה כמו שהריטב"א עשה, כמו שהרשב"א עשה. אמרתי, ישנה עדות שבתפיסתו של הרמב"ן זאת הגרסה הנכונה. בסדר, בסדר, זו ישנה עדות שבגרסתו של הרמב"ן. דרך אגב, צריך לדעת, סתם שתדעו, שש"ס וילנה, הוא ברובו לוקח את הגרסה כמו רש"י תמיד. תמיד הוא לוקח את הגרסה כמו רש"י, וזה לא אומר, טוב, בואו נמשיך. שאלה שנייה, עד עכשיו התייחסתי לרך מנקודת מוצא של הסוגיה בדף ה', אבל לא סתם פתחתי פתיחה כזאת רחבה ופשוטה. הקושי שבזה הוא לא רק מתוך הסוגיה בדף ה'. מה זה שונה
אדם שעקירת גופו כעקירת חפץ והנחת גופו כהנחת חפץ, הרי הוא אדם אחד. למה בסוגיה בדף ה' בזריקה אז אדם אחד זה לא טוב, ולמה פה זה כן טוב? למה במשנה בדף ב' שגם אם יש שני שחקנים האדם שחייב הוא עושה את הכל, הסיפור הוא שני שחקנים, אבל מלאכת תוצאה היא על ידי אדם אחד. הסוגיה פה היא לא רק קשה מצד עצם הסוגיה פה, היא לכאורה נוגדת את כללי מלאכת תוצאה, כי אחד הוא, זה הדרך של מלאכת תוצאה, זה אל יצא יש ממקומו, זה שחקן אחד. כן. נכון. מה? יש מלאכת תוצאה ויש מייסה. המייסה יכול לקבל גוונים שונים של אותה מלאכה עצמה, והמהות של המעשה תגזור משהו אחר לגמרי. נכון, וזה צריך לברר, אבל אני קודם כל צריך להבין שיש פה שאלה בדעתך. בואו נעבור על הראשונים. בואו נעבור על הראשונים ונראה. תוספות מביא, אני, אולי זה לא בסדר שדילגת. בראשונים כבר משתקף הירושלמי. לא בכל הראשונים. בחלק מן הראשונים כבר משתקף. לא בכל הראשונים. ברשב"א ובמיוחס לר"ן משתקף הירושלמי. לפני זה לא משתקף הירושלמי. גם כפי שהרשב"א מפרש אותו כבר. כפי שהרשב"א מפרש אותו, אמת, אמת. אז עוד רגע אני אגיד. שברך אפשר גם לראות נימה מהירושלמי. אני בטוח. בטוח. כי חשוב לי להסביר את הקושי, כי אז אנחנו נבין יותר טוב את הירושלמי. אני אומר את זה רק בשביל להסביר את הקושי. אם אתם שואלים, לא רק כאן, לאורך כל מסכת שבת, יש זיקה עמוקה בין הרך לבין הירושלמי, בעשרות מקומות. זה לא רק כאן. ולכן זה לא בגלל שהראשונים הביאו את הירושלמי, בעשרות מקומות. זאת דרך המלך, זה לא איזו המצאה שלי, כל מי שלומד יראה את זה לאורך כל המסכת, יראה את זה. תוספות בא ואומר ככה, פירוש, כי הרי דבשני בני אדם פטור הראשון משום דלא עבד כלל ההנחה, אך הנה מכיוון שחטפו מהילוכו, ולא הניח החפץ ללכת עד מקום הילוכו, לא הווי הנחה, דלא נח מכוח הזורק. פה ממש ממש מפורש לא האפשרות ברח של מלאכת המחשבת של המחשבה, פה מפורש העניין הפיזיקלי שבמלאכת זריקה העקירה וההנחה נעוצים במעשה הזריקה. זה מה שעומד מאחורי שיטת התוספות. עוד דילמה, כאדם אחד דמי, כיוון דוד עקירה והנחה חייב ולא דמי לשניים שעשהו. שניים זה שני בני אדם. פה אתה לא יוצר לאדם סכיזופרניה בפעולותיו, מכיוון שסוף כל סוף זה אותו אדם, ולכן אנחנו לא נבדיל בין אדם שהולך עם חפץ לאדם שניתק את החפץ בשלב מסוים והתחבר לחפץ בשלב שני. מהי המעלה בדרך הזאת של תוספות? שהפתיחה שלי של שלושת המקרים, שלושת הצורות של מלאכת תוצאה, מסתדרת היטב לשיטת בעלי התוספות בצורה מאוד מאוד טובה. גם רש"י שדילגתי עליו, פשוט נמחק לי הקובץ, אני מתנצל, אני ניתקתי אותו בבוקר, הוא נמחק. גם רש"י אמר לדעתי אותו דבר בשפה קצת שונה. מהי קמי ביילי? מהי ספייקה איקה? מאיזה טעם היפתור? העבד, העקירה והנחה. כי שני בני אדם דמי ופטור, דהבו לו שניים ססעוע, כיוון דלא הניח החפץ, לילך עד מקום הילוכו ולנוח. אני חושב שזה זהה לעיקרון הפיזיקלי, כי יש אנרגיה שתמונה בחפץ, שזה בפיזיקה נקרא אנרגיה קינטית של חצי mv בריבוע, שגורם לו להגיע לאותה נקודה. דרך אגב, איך הוא יכול להשיג את המהירות של הזריקה? מה התשובה? מאוד פשוטה. הוא יכול לזרוק את זה בפרבולה, וממילא יש לו שיעור זמן גדול, כי משתלב פה שני וקטורים, הוקטור האופקי והוקטור האנכי. ואז ממילא גם אם הוא יהיה איזה צילייגר, הוא יכול לרוץ ולתפוס את זה, כי אנחנו עוסקים בזריקה במישור האופקי,
כי האנכי לא רלוונטי לענייננו. זה לא אני אומר, נדמה לי חתם סופר אומר את זה עוד מישהו, זה לא איזה תיאור שלי ההמצאה הזאת. דכיוון שלא עניין חבד לך עד מקום מלוכו וינוח אל הרץ אחריו ועקבו, הווה לי עקירה כמיתה בלא הנחה. הוא אומר, העקירה הזאת בלא הנחה. עכשיו, אני רוצה אבל לבוא ולשאול שאלה. לבוא ולשאול שאלה שהיא שאלה מאוד חשובה. אני מבין היטב שבזריקה תמונה עקירה והנחה. הבנתי. מצוין. אבל אם אני זרקתי ואני רצתי ותפסתי את זה, אם אני רצתי ותפסתי, ההנחה של העקירה לא קיימת, ניטרלתי אותה. אבל למה המקרה הזה הוא מקרה גרוע יותר ממציאות שאני הולך עם חפץ, עוקר ומניח? הרי פעולת ההנחה פה היא לא פעולה שנעוצה במעשה העקירה. פעולת ההנחה היא פעולה חדשה. כלומר, אין דין לכאורה שהעקירה וההנחה יעשו באותו מעשה. אז מה אכפת לך שביטלת את ההנחה? מה זה מעניין אותך שביטלת את ההנחה? ביטלת, נכון. מה עשית בזריקה? עקירה. רצתי ועשיתי הנחה. כמו שבמקרה רגיל שאני לוקח חפץ, אני עושה עקירה, ובהליכה אני עושה הנחה, גם פה, למה זה גרוע? למה אם אני רואה את זה כשני בני אדם, מה הבעיה? כי זה לא שני בני אדם, זה אני. למה זה שונה מהמקרה האחר? וזאת שאלה שהיא נכונה גם לרש"י וגם לתוספות. בשורש שלה היא דומה לשאלה ששאלתי על הרך. בואו נמשיך עוד. הרמב"ן שמביא את זה כותב ככה, כתוב בכל הנוסחאות שתי כוחות. דרך אגב, תדעו לכם שבראשונים לא הבחינו בין זכר לנקבה, זה לכל היקים שמתקנים את כל אלה שטועים, גם הראשונים וגם הרמח"ל לא הקפידו בזה. זה מאוד מעניין, שירגישו טוב כל מי שלא מדייק. מה? כן. כל הנוסחאות, שתי כוחות באדם אחד, כשני בני אדם דמו ומחייב, או דילמה כאדם אחד דמו ופטור, וכן היא גרסת רך. קודם כל, מה שאמרתי כתוב, זה לא איזה הישג שלי רק בגלל שקשה לו. הרמב"ן אומר את זה, כתוב בכל הנוסחאות. אינני יודע באיזה כתבי יד הוא הסתכל, של האוניברסיטה או נאוחרים. נראה לי שהיה לו כתבי יד יותר ממה שהיה לי. עדותו של הרמב"ן שהוא אומר בכל הנוסחאות היא נראית לי מאוד משמעותית. דרך אגב, רב שמואל, אני לא בטוח שרש"י זה בהכרח נוסחה והוא לא קפה. רש"י כך גרס, ורש"י מספיק גדול שהוא יכול גם לשנות. אני לא בטוח שהדיוק שלנו בנוסחאות היה חלק מהשיטה של רש"י. אני חושב אחרת, זה נושא למחקר, אז אני לא רוצה להגיד דבר שהוא לא ודאי, שאין לי ראיות אמפיריות ללכת ולהוכיח אותו. החוקרים מוכיחים במקומות רבים שרש"י ידע שיש נוסחה זה והוא תיקן בתוך... אמרתי שדרכו של רש"י, זאת דרכו של רש"י, אני חושב שהאינטואיציה שלי נכונה, אתה אומר שהחוקרים הוכיחו את זה, אז אני שמח. אין לי ספק בזה, ולכן אני עומד על דעתי שהנוסחה הנכונה היא נוסחת הרך, כפי שהרמב"ן כתב. וכן גרסת רך ופירוש, כגון שנעקר ממקומו וקדם ועמד במקומו וקיבל, כי שני בני אדם דמי וחייב, שהעקירה והנחה היא. ושוב אני אומר, כמו תחילת הסוגיה, או דילמה כאדם אחד הוא, ופטור כאילו נותן מימינו לשמאלו. זה נכון, שימינו ושמאלו שנמצא ברמב"ן, מישהו אמר פה, הרב אייל, שבראשונים משתקף הירושלמי, אני חושב שגם אם הרמב"ן לא הזכיר את השם ירושלמי, כאשר הוא מזכיר את ימינו ושמאלו, זה מונח שנמצא בירושלמי. עכשיו אני אשאל שאלה, ואז ניגש לירושלמי ונמשיך את המשך הראשונים. והשאלה שלי, אני ממש ממש לא מבין, וזה חוזר לאותה שאלה ששאלתי קודם. אני לא מבין מה הבעיה שאני מעביר מיד ימין ליד שמאל, אם אני נמצא עם חפץ. ואני הולך, ועקירת גופו כעקירת חפץ, וזה נשאר על הגוף שלי, אני חייב.
אז מה אם זה כמו שמעביר מצד ימין ליד שמאל? אבל סוף כל סוף החפץ עבר דלת אמות. סוף כל סוף החפץ יצא מרשות היחיד לרשות הרבים. מה זה המושג הזה שהוא מעביר מימינו לשמאלו? המושג הזה לכאורה לא מובן בכלל. ולכן זאת שאלה מאוד מאוד גדולה. בואו נגמור את הרמב"ן ונעבור לירושלים. לא, אבל אם בן אדם עומד ברשות היחיד, הוא מעביר משמאל לימין לרשות הרבים, ברור לנו שיהיה פתור. אז למה שבארבע מאות זה יש... אני אענה לך, שהוא עומד ברשות היחיד והוא מעביר מימין לשמאל והיד שלו פה, למדנו סוגיה, ידו בתר גופו גרירה, ולא יכנס. בארבע מאות זה יהיה שונה. כי הוא הולך. הוא לא עזז שהוא מעביר מיד ימין ליד שמאל. הגוף שלו נשאר... אבל כאן הוא זז! הוא רץ לתפוס את זה בארבע אמות. מה, הוא גוליבר של ארבע אמות? אמנם ארבע אמות זה לא כך הרבה, כי זה שיעור גודל של אדם, אבל לא על זה מדובר. מדובר נעקר ממקומו. כולם יודעים שזה נעקר ממקומו. אז אם הוא נעקר ממקומו, אני לא מבין. מה אכפת לך שהוא עקר ביד ימין? יש לי שאלה. אני עוקר ביד ימין ומניח ביד שמאל. זה בעיה? אני לא מבין. אם אני עוקר את גופי, עכשיו זה ביד שמאל, אני הולך וזה נמצא ביד ימין, אני לא חייב? ברור שאני חייב, אז אני לא מבין מה, אני לא מבין מה הבעיה. צריך להבין, אנחנו צריכים להגדיר ולהבין היטב את מה שיוצא מגרסת הרך. הנקודה הנוספת שיש ברמב"ן זה עניין הימין ושמאל, וזה אנחנו צריכים להבין. דאף על פי שהעבירה ד' מאוד פתוח, כך מפורשת בתוספות, הכוונה הרך. ולא די כלי, דען אליו שני כוחות נינו. זה רבה דבר רבה שהשתמש בשני כוחות. דעקירה והנחה בכוח אחד, ומה זה שני כוחות? לשון אחר, כגון שקיבל בעקירה ממקומו, וכך פירושה כשני בני אדם דמי, כי עומד ומקבל, דעקירה והנחה, תרוויו מכוחו עתו. עוד אילמה כאדם אחד דמי, שעשה עקירה ולא הניחה במקום אחר, דה פטור. והחינה מנחה לא נעשית מכוח הראשון, ויש לרש"י פירוש אחר, טוב מזה, אבל אין הגרסה מודה לו. אני חושב שזה מעורר הערכה מאוד גדולה, ישרותו של הרמב"ן. אומרת רש"י, אני מבין היטב, אבל העסק לא ברור לו, אף על פי שאני שאלתי שאלות גם על שיטת רש"י. בואו נעבור לירושלמי. אומר הירושלמי כך, רבי יוחנן באי היה עומד ברשות הרבים וזרק וקידם וקלטה מהו. קודם כל יש פה דבר שהוא בר חשיבות גדולה. דיוק מאוד חשוב. מדובר בדלת אמות ברשות הרבים קודם כל. זה הנקודה הראשונה. שזה אני צריך לדון בה בכובד ראש מאוד מאוד גדול בהמשך. זה מתבקש. נכון. בירושלמי יש פה רבי יוחנן באי עומד ברשות הרבים וזרק וקידם וקלטה מהו. אומר, עונה ירושלמי, ולאו מתנית היא, והוא מצטט את המשנה בפרק 11, פרק הזורק, קלטה אחר, קלטה כלב, או שנשרפה פטור. למה? כי החפץ לא נח מכוח הזורק, כמו שהסברנו קודם, או אולי בגלל שלא התקיימה מחשבתו. ולכן השאלה, לכאורה, מה אתה מסתפק בכלל? הרי ברור שאם מישהו תופס, זה תחילת הירושלמי. אומר הירושלמי, רבי שמואל בשם רבי זעירא בחוטף כן. בדיוק כמו שהסברנו קודם, מדובר במציאות שלא נעוצה אם לפי הרך בראשית המחשבה, ואם לפי מה שהסברנו בראשונים האחרים, בגלל הנקודה הפיזיקלית שזה נמצא בנקודה הראשונה. שמואל בשם רבי זעירא בחוטף כן. האם קלט, מה הכוונה? שבמקום שזה ייפול לארץ, הוא קלט את זה באותה נקודה שהייתה נעוצה במעשה הזריקה החייב. מה בין נחל הארץ? נחל לתוך ידו. אין הבדל בין נחל הארץ לנחל לתוך ידו, ואני מוסיף, מה בין נחל הארץ? נחל לתוך ידו, או נחל לתוך ידו של חברו במה שמופיע בתחילת הסוגיה אצלנו בבבלי. אומרת הגמרא, תמן, למה הוא חייב? תמן, הוא זרק ואחר קיבל. ברם הכה, הוא זרק והוא קיבל. עונה ירושלמי, וזה התשתית, יש הבדל יסודי, הבדל מאוד יסודי,
בין מציאות שאני זורק ונמצא אדם אחר שהוא קולט את זה, שבמקרה הזה חייב, ואילו אם אני קולט זה לא טוב. זה כבר תחילת הגרסה שיש ברך. שואלת הגמרא ואת פשיט עלי שהוא, פה כתוב פטור, זה אי אפשר לגרוס את זה. מה? אמרתי, ותה פשידה לצר לגרוס חייו ולא הגרסה. אולי. ממשיך הירושלמי ואומר, תקשיבו, אילו זרק בימין והוציא וקלט בשמאל, שמה אינו חייו? הרי לכאורה ברור, אם הוא זרק בימין וקלט בשמאל, מן הדין פיו, הוא לומד את זה מפיו. מה זה מן הדין פיו? אדם שאוכל והאוכל שלו עובר ממקום שהראש שלו נמצא למקום שהמעיים שלו נמצאים, פיו לאו כאחר הוא וכך שמאלו כאחר הוא. דימוי מאוד מעניין. אומר, כמו שאם אדם הולך ונמצא הראש שלו ברשות היחיד, הוא אוכל והאוכל שלו עובר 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 ומגיע לפה, אז לכאורה למה הוא חייב? כי אנחנו מגדירים את זה כאחר. גם פה זה צריך להיות כאחר. לא, זה הקורבן העדה אומר את זה גם כן. אני מבין מה אמר רבי שמואל אומר, יכול להיות, אבל בואו נמשיך. אמר רבי יודן, פשיט עלי לרבי יוחנן, זרק בימין וקלט בשמאל שהוא חייב. מה צריכה וזורק בימין וקלט בימין? זאת שיטת רבי יודן. רבנן דקסרין ורבי שמאי בשם רווחה, זרק בימין וקלט בשמאל צריכה לי חייב. אינטן מרפיו ופיו, כיוון שהחלה כאחרי ברמחה ידו כאחרו. מה יוצא בירושלמי בצורה הברורה ביותר? קודם כל רואים שספקו של רבי יוחנן הוא מדבר על האדם האחד הזה ולא על השניים. תוצאה מזה זו גרסת הרך. הסיבה שאני חושב שזאת הגרסה הנכונה היא שתיים: אחד, עדותו של הרמב"ן על כל כתבי היד; שניים, הירושלמי. יותר מזה, הרך, מכיוון שדרכו הלכת על פי הירושלמי, זה מה שעומד מאחורי הירושלמי. עכשיו, את זה אנחנו צריכים להבין. למה אנחנו באים וביחס למעשה זריקה אנחנו רואים בעיה של אם זה אדם אחד, ולמה בזה עוקר וזה מניח איננו רואים בעיה אם זה אדם אחד? זאת השאלה המרכזית שאנחנו צריכים לעמול בהבנת שיטת הירושלמי, בהבנת שיטת הרך, מה עומד מאחורי זה, מה הסיבה. וזה לא משנה כרגע האם זה נאמר רק ספקו של רבי יוחנן בימין וימין ובימין ושמאל אין לו ספק, או שיש לו ספק גם בימין ושמאל, כי בשורש הדבר זה מה שאנחנו צריכים לברר. וברור שהרמב"ן שישתמש והרשב"א שישתמש והמיוחס לרן שישתמש, לעניות דעתי ברור שזה עומד מאחורי זה. עכשיו השאלה עומד בפנינו, מה ההיגיון בזה? ואני אמשיך לשאול כמו שאלתי קודם, מדוע מלאכת זריקה, מה הסיבה שמלאכת זריקה שונה במהותה מעקירת גופו ועקירת חפץ? מה הסיבה שבזריקה זה שונה? לפני שאני אענה, אני חושב שצריך להתייחס לעוד גמרא שלא כתבתי אותה, אני מתנצל, אבל היא ידועה, זה לא איזה משהו. הגמרא בפרק הזורק, אומרת הגמרא בפרק הזורק כך, תפתרו פרק הזורק, זרק 400 ברשות הרבים מנלן דמחייב. עמוד ב', זרק 400 ברשות הרבים
מנלן דמחייב. מאיפה יודעים שזה רק 400 ברשות הרבים? מאיפה יודעים שזה חייב? אמר רבי יושעיה, שכן אורגי יריעות זורקין מחתיהם זה לזה. אורגין מחתים, למה הוא? למה לא הוא? אלא שכן תופרי יריעות זורקין מחתיהם זה לזה. ודילמה גבי הדד או אבו יתווה? מה, תועדד הם מחתים? דילמה בתוך ארבע אבו יתווה? אלא אמר רב חיזה, שכן אורג יריעות זורקין בוכייר בעירייה. ועל אוגדו בידו, בניסחה בטרה. והיה במקום פטורקה, זה שכן אורגי יריעות זורקין בוכייר לשואליהן. מה המכנה המשותף שיש פה בכל הדבר הזה? א', שמלאכת הזריקה ביסודה, במה שנלמד מהמשכן, היא בנויה על שניים. זאת נקודה אחת מעניינת. עוד לפני הסברות. מה? זה נדחה, לא למדים שכלום מהמשכן, כי נכון, נכון, נכון. באבאמינה, וזה אבאמינה חשובה. אנחנו רואים שמלאכת הזריקה ביסודה היא מורכבת משניים. ואסביר את דברי יותר. אני שאלתי גם בשיטת שער ראשונים, ריבונו של עולם, אם אתה זורק ומישהו תופס חייו, קל וחומר אם אני תופס, יש פה חידוש גדול. אבל יכול להיות שמלאכת הזריקה יסודה בשניים, ואני רוצה להגדיר את מלאכת הזריקה בצורה שונה. לא יסודה בשניים, כי זה נדחה. אני הבאתי את זה רק בשביל להגיד. מלאכת זריקה שונה מהוצאה רגילה. במה מלאכת הזריקה שונה ממלאכה רגילה? מלאכת הזריקה זו מלאכה שהעקירה וההנחה צריכים להיות במעשה אחד. תכף ננסה לחשוב מה הסברה בזה, אבל קודם אני אגדיר טכנית. ולכן, לראשונים ששאלתי עליהם, מה הבעיה אם אנחנו נגיד שהאדם אחד כשני בני אדם? למה כשני בני אדם? הרי הקירה והנחה הם שני דברים מנותקים אחד מן השני. הרי בדרך כלל שאני עוקר את גופי או שאני לוקח חפץ, מעשה הקירה מבחינה פיזיקלית הוא צמוד למעשה ההנחה. אבל מעשה הקירה הוא דבר בפני עצמו, ומעשה ההנחה הוא דבר בפני עצמו. ואני שאלתי, מה אכפת לי במעשה זריקה, שהזריקה ביסודה הייתה זריקה והנחה? כתולדה מזה, שאני תפסתי, לא מישהו אחר. כתולדה מזה שאני תפסתי, גרמתי שמעשה הזריקה הייתה רק הקירה. ועכשיו עשיתי את ההנחה. מה הבעיה בזה? מה התשובה על זה? שונה מלאכת זריקה מהוצאה רגילה. הגדרת מלאכת זריקה שהעקירה וההנחה שניהם חלק אינטגרלי מן המלאכה. זו הגדרה של זריקה. שנייה אחת. אם פתחתי את השיעור ואמרתי, יש פה שלוש וריאציות. אחת על ידי היד, השנייה על ידי הגוף, השלישית על ידי זריקה. מכנה המשותף בין שלושתם שיש לי עקירה והנחה. פה אני רוצה לבוא ולומר, כנראה יש חילוק, ואני רוצה לנסות שננסה להסביר מהו החילוק. אני קודם מגדיר את המה. המה בחילוק, שבמלאכת הזריקה, עוד שנייה, מלאכת הזריקה, ההנחה חייבת להיות חלק מהעקירה, ואי אפשר ליצור עקירה בנפרד מההנחה. בשאר הצורות של מלאכת הוצאה, העקירה היא דבר אחד, וההנחה היא דבר אחר. כן, הרב יאיר. רב שמואל. כן, אבל רק שנייה, השאלה ברורה לכולם, אם לא אני אחזור. כי יש חלק שלא מבינים, אז אני רוצה לשמור על הכל. אני אסביר. פתחתי את השיעור בפשטות, מלאכת הוצאה צריך עקירה, העברה והנחה. וכמו שאנחנו יודעים, אפשר לעשות את הדבר הזה באופנים שונים. אפשר לעשות את הדבר הזה בצורות שונות. צורה אחת שאני לוקח חפץ ומעביר אותו. צורה שנייה שהחפץ עליי ואני הולך וחידש לנו רב ורבי והברייתא, עקירת גופו כעקירת חפץ. וריאציה שלישית, זריקה. אבל עקרונית בשלושתם יש עקירה והנחה. אלו שלושה אופנים. על התפיסה הזאת שאלתי הן שאלה על שיטת הרך
והן שאלה על שיטת רש"י וסיעתו. על שיטת רש"י וסיעתו שאלתי, למה אני קורא לזה שני בני אדם? הבנתי שההנחה שלי נפגעה, אבל למה אני לא יכול להיות המניח? הרי בכל מלאכת תוצאה עקירה והנחה נפרדות. שאלה שנייה ששאלתי על שיטת הרך, על שיטת הרך שהוא אמר ששני בני אדם, שני בני אדם חייב ואדם אחד פטור. למה? כי זה מעביר מיד ימין ליד שמאל. שאלתי, מה פתאום אתה קורא לזה מעביר מיד ימין ליד שמאל? הרי לכאורה אני נעקרתי והלכתי לשם. גם אם השאלה על הרך שונה מהשאלה על רש"י, הקונסטרוקציה שתפתור לי את שני הדברים, הקונסטרוקציה, לא אמרתי הסברה, היא זהה. מה הזהות? שנקודת ההנחה של הפתיחה שלי של השיעור אינה נכונה. מה הייתה נקודת ההנחה של הפתיחה של השיעור? שזה וריאציות שונות של אותו דבר? לא, במלאכת זריקה זה שונה. הגדרתי במה במלאכת זריקה זה שונה? שמלאכת זריקה ההנחה נעוצה באותו מעשה ואי אפשר לפצוע אותה. בשיטת רש"י ששאלתי, מה אכפת לך אצל אותו אדם, למה אתה קורא לזה שניים? הרי בזה עוקר וזה מניח. כן, בזה עוקר וזה מניח, העקירה יכולה להיות נפרדת מן ההנחה. לשיטת הרך ששאלתי למה זה נקרא מיד ימין ליד שמאל, מכיוון שבזה עוקר וזה מניח זה סוג אחד, אבל פה הכל היה צריך להיגמר בשלב הזריקה. מהי זריקה? ניתוק החפץ באופן מוחלט מן האדם. ומכיוון שזריקה היא בעלת אופי שונה במעשה ההוצאה, לכן זריקה זה שונה. שאל אותי רב שמואל שאלה טובה, הרי זה לא רק זריקה, גם מגבי אכילה. ענה רב שמואל תוך כדי דיבור, תשובה טובה, נכון שזה לא זריקה, אבל היסוד של הזריקה, שזה פעולה שלא אני שולט אלא מתגלגלת, זה אותו עיקרון ולכן זה מעשה אחד. כן, הרב יאיר. אני חושב שהירושלמי מביא את המקרה הזה של הפה, אבל הוא מביא אותו כדוגמה למושג של עקירה והנחה, ולאחר מכן הוא נוטש אותה לחלוטין ויוצר שדה אחר לגמרי של דיון. זה מה שאני רוצה לומר. בהסבר של הרב ביחס לעקירה והנחה, שייך לגרסה הבבלית, כפי שמפרשים אותה רש"י, התוספות והרמב"ם. הירושלמי לוקח את המושג אחר לגמרי, והחילוק שהוא עושה בין מעביר בהליכה לבין מעביר בזריקה הוא חילוק שונה לחלוטין. הוא בכלל לא קשור לעקירה והנחה כשלעצמן, אלא הוא קשור להגדרה של מקום. ואני אסביר. כאשר אני זורק מכאן לשם, המהות של מעשה הזריקה זה שאני כאן והחפץ נזרק לשם. מה שאין כן הדבר כאשר אני מעביר בהליכה. בהליכה הכאן והשם מתלכדות כל הזמן. בכל תנועה שאני עושה, הכאן והשם מתלכדות כל הזמן. פירוש הדבר שלדעת הירושלמי, מקום איננו קורדינטות מרחביות, מקום מתייחס לנקודת המבט של האדם. ומה זה הזריקה? אם אני זורק מכאן לשם, ואני מגיע לשם ותופס, המקום בכלל השתנה מבחינת ההגדרה הבסיסית, התפיסה הבסיסית של מושג המקום. לאן זה לוקח אותנו? זה מסביר לנו מדוע ירושלמי מתעקש לדבר דווקא על מעביר דל אדמות ירושלמי. אבל למה כל מה שאתה אומר נכון בזריקה ולא בעקירה והנחה רגילה? ואני מזדהה עם כל מה שאמרת, כי זריקה במהותה היא הוצאה ממני. בדיוק. זה המהות של זריקה, ולכן גם אם ניתחו הראיות, זה שאני זורק משהו, אני זורק את זה אל השני. יש פה שניים. זה לא מקרה שיש שניים, זה לא אף על פי ששניים אני חייב. זה המהות של הזריקה, שאני מוציא אותו ממני. זה בדיוק מה שאני אמרתי, אין הבדל. זה אותו כיוון בדיוק. כן, רק חשוב לי לומר שירושלמי מקפיד להגיד שזה מעביר וזה לא הוצאה. כי לשיטת הירושלמי מדובר כאן בשינוי מקום, אבל אם יש שינוי רשות, רשות זה כבר מושג אונתולוגי שעומד לעצמו והוא בכלל תלוי בנקודת המבט של האדם. ולכן לדעת הירושלמי, גם אם אין שינוי מקום, יהיה שינוי רשות והוא חייב במלאכת הוצאה, מה שאין כן במעביר. יופי. הנקודה הזאת שאומר הרב אייל, שכרגע אין לנו מספיק כלים ואני מבקש שתזכרו אותה, כי נצטרך בהמשך בדלת אמות להרחיב עליה את הדיבור מאוד. יש הבדל בין דלת אמות לבין מעביר רשות, ויש לזה הרבה ביטויים. זה לא ביטוי אחד. פה הסוגיה זה ביטוי אחד. אנחנו נרחיב על זה את הדיבור. בדלת אמות ברשות הרבים, העיקרון בזריקה
זריקה עניינה ניתוק החפץ ממני. ברגע שהוא חזר אליי, ממילא זה לא זריקה. זה לא עקירה והנחה זהים. כלומר, נקודת המוצא של פתיחת השיעור אינה נכונה. הצגתי אותה בשביל לשלול אותה על פי הסוגיה הזאת. על פי הסוגיה של רבי יוחנן, בוודאי בדעת הירושלמי, אומרת פה תפיסת עולם משמעותית מאוד מאוד מאוד. עכשיו, אם ניקח באמת בסוגיה בבבלי, לא מפורש שזה רק ברשות הרבים. לא מפורש. וזה הנושא לדיון. כן, הרב שמואל, אתה רוצה עוד? כן. אם לפי הסוגיה, אם אדם עומד ברשות הרבים, חפץ, ואדם אחר דוחף אותו, אז לא פניע את כל הגרם וזה, אז הוא חייב בפתור. סליחה, לא הבנתי. אדם עומד ברשות הרבים, חפץ, אדם אחר דוחף אותו. אז השתנה מקום או לא השתנה מקום? אם הוא דחף אותו, וזה מעין פעולת זריקה, וזה עבר דלת אמות ברשות הרבים, האדם שהוא נדחף, הוא לא עשה מייסה, וזה דומה לסוגיה שבהלכות רוצח ושמירת הנפש, בתוספות, שמישהו זרק אותך על תינוק והוא מת, זה בכלל לא מייסה, וזה לא מייסה, אבל אתה, אותו אדם, הוא נחשב חפץ שאתה זורק אותו, ולכן, סליחה, ולכן החפץ שנמצא בו, לדעתי, זה זריקה, כן? כן? נראה לי. כן, הרב יעקב. זה נראה לי נפלא מאוד. רק חשוב לי להגיד, מה שהרב יעל אמרת ומה שאני אמרתי זה ממש דבר אחד, ואני לא התכוונתי לשני דברים, אני בסך הכל פתחתי בהגדרה החיצונית, וממילא נמצא פה כל ההגדרה של מונח הזריקה, וגם אם המקור נדחה, המקרים חשובים לי. זה חשוב מאוד, בייחוד לשיטת הרייבד בעקירת הרשות, שנדון בה שהגדרת עקירה והנחה שם שונה, והרייבד בעקירת הרשות, והרב מנחם זמה בתוצאות חיים דן בזה, הוא מזדהה מאוד הרייבד עם המהלך שלנו בשיטת הירושלמי. ואני על זה אתן שיעור כללי, לא יודע מתי. כן. כן, פשוט בעקבות דבר רפאייה, זה פשוט מעורר אותנו לנסות להגדיר את הבדל בין הליכה 400 לזריקה 400. אולי שהזריקה זה הנתק של החפץ ממני, אבל הליכה זה נתק שלי מהמקום שלי. שזה... נכון. מבחינת ה... לא, אני אוסיף, הרב צריך לזכור, אני צריך לזכור שזריקה זה הבן החורג של מלך התוצאה. כי להושתה יש לנו מקום, הושתת הלווים, ובמפורש במשנה אומרים שיש דין מיוחד להושתה, ויציאה מגופו זה הפשט של אל יצא. וזריקה יש בה חידוש בכלל, כי היא לא הוצאה שאנחנו פוגשים אותה, ובאמת אנחנו לא זרקו מהגלה על הגלה. יש משהו מיוחד בהוצאה על ידי זריקה שהכל מתכנס לאירוע יציאה. ברשותכם, על זה אני לא רוצה להרחיב, כי השאלה של עקירה לגבי אדם שינה, וגם פה על שאלת היחס בין רשות היחיד לארבע עמוד ברשות הרבים, זו שאלה חשובה, ויש מחלוקת ראשונים, אבל אני ממש שומר על עצמי עוד לא לדון בדלת אמות, אף אחד לא למד את זה. ואפשר קל מאוד מהסוגיה פה להגיע לזה. אני אומר, יש פה בסוגיה הזאת הרבה מאוד. כן, הרב ישר. של זריקה מכוונת שהרעיון הוא לאיפה הוא מגיע. זה דווקא ההנחה.
תוספות בזבחים אומר שזריקה על גבי המזבח לא צריכה לגעת במזבח, ולכן תוספות אומר שאם הכהן זרק ונחתכה ידו ואדם הגיע אחר כך למזבח, הזריקה היא טובה, כי זריקה דווקא זה הוכחה שעניינה הניתוק ולא המגע. דווקא זריקה במקדש, זריקה של כהן שנמצא על הר המשחה, שמזה שבע הזעות כנגד קודש הקודשים, בחלום בלילה זה לא יגיע לקודש הקודשים, הזעת שמן המצורע בשער ניקנור על ידי הכהן שנמצא במשנה בנגעים כנגד קודש הקודשים כמו פרה אדומה, זה לא מגיע לקודש הקודשים. הירושלמי ביום האומר ששבע הזעות לא צריכות לגעת, לא בפרוכת זה מחלוקת, אבל פשט הדברים לא, ולגבי הכפורת זה לא צריך לגעת, כי זה מוכיח את כל תפיסת הזריקה. זה דברי אלוהים חיים. ולכן בעצם זה יוצא שהזריקה, כאשר זה פיל, הדימוי לזה שאם זה מונח במקום, האוכל יתיישב, נגמרה פעולה. אבל אם זה בתנועה, כמו ימין לשמאל, אין מקום לדמות. ולכן בזריקה יש שאלה מאוד גדולה אם אני הולך על הניתוק ממני, או על ההגעה לנקודה של הקצה. לכן זריקה היא בשני מימדים בשבת בספק. אחת לגבי מעביר, זאת אומרת, איבדת את תחום העברה, ואז מעל ל-10 מתחת לסדיון של מלמול מעביר. דיון שני, למול המבנה שהבבלי בתשעת הדפים בנה של עקירה והנחה, זה מאוד שונה, כמו שהרב אמר, שאין עקירה והנחה, זה לא שתי פעולות מנותקות, אבל מצד שני זו פעולה מאוד מדויקת של דרך שלי להגיע למקום רחוק ולהשאיר את החברה. בפעולת הזריקה, זה אני מוכן לקבל. זה, הרב ישעיה יותר, יותר טוב למה שאני אמרתי, כי אני דיברתי על כאן ושם. השאלה, מדוע ימין זה כאן ושמאל זה שם, שמה צריך לדון בה. זה לא החינוק ממני, זה גם כאן ושם. טוב, בואו נעבור לרמב״ם. ואני לא יכול למצות את זה, כי זו סוגיה מאוד גדולה וצריך ללמוד גם את הרמב״ם בהלכות שגגות ובעוד כמה מקומות ובלמות ובעוד דברים בשביל להבין היטב את הכל. אבל בואו קודם נראה את הרמב״ם פרק י' ג' להלכת את ו', שהוא הרמב״ם שלנו. הזורק ונחה בתוך ידו של חברו, אם עמד חברו במקומו וקיבלה, הזורק חייב שהרי עקר והניח. ברור שיש פה עקירה מנחה. ואם נעקר חברו ממקומו וקיבלה, פטור. הוא לא כותב למה, פשטו את הדברים, כי זה עקר ולא הניח. זרק ורץ הזורק עצמו אחר החפץ וקיבלו בידו ברשות אחרת. קודם כל נקודה מאוד חשובה ברמב״ם, אי אפשר להתכחש, הרמב״ם מדבר על רשות אחרת, או חוץ לארבע אמות. הרמב״ם דיבר על שניהם בשם המפורש, נגד פשט הירושלמי. ברגע שזה עקירה והנחה, זה בסדר. נגד פשט הירושלמי, ואני רוצה להגיד משהו על הדבר הזה, אין דרכו של הרמב״ם לפסוק לפי ירושלמי, אלא לפי בבלי. הטענות של כמה גדולים שמקורותיו של הרמב״ם בירושלמי, לעניות דעתי זאת טעות, מכיוון שהרמב״ם כתב הקדמה ליד החזקה ואומר שהרמב״ם מחייב. אכן יש הרבה רמב״מים שמזדהים עם הירושלמי ולא עם הבבלי, כי זאת דרכו של הרמב״ם לא לפסוק לפי כל שקלא וטריא, לא בגלל שהוא ראה בזה מחלוקת בבלי וירושלמי. זאת טעות להגיד את זה, גם אם יש עשרות ראיות, זה נובע מחוסר ההבנה איך הרמב״ם גזר הלכות מן הבבלי, ולכן זה בכלל לא מרגש אותי שזה נגד הירושלמי. אבל זה כן אומר שהרמב״ם ראה בבבלי תפיסה שונה מן הירושלמי, וזאת חשיבות גדולה מאוד להגיד ביחס לרמב״ם. שהרמב״ם אומר, ואם נקר חברו מקום וקילה פטור, זרק ורץ הזורק עצמו אחר החפץ וקיבלו בידו ברשות אחרת, או חוץ לארבע אמות פטור, כאילו נעקר אחר וקיבלו, שאין ההנחה גמורה עד שינוח החפץ במקום שהיה לו לנוח בו בשעת העקירה. הרמב״ם הזה הוא ממש נפלא. הוא מוכיח את כל מה שאמרנו, א', לגבי הגדרת ההנחה בזריקה. מה הגדרת ההנחה בזריקה?
במקום שהיה לו לנוח בשעת העקירה, הלשון שלו פשוט היא מדהימה. הרמב״ם לא מתייחס לשאלה שלי, והיא השאלה שלי, בסדר, נכון שההנחה של העקירה לא קיימת, אבל למה שלא נאמר שיש פה הנחה חדשה? וחייבים לומר, ברמב״ם גם כן, גם אם הוא שונה מהרמב״ם, שמלאכת זריקה שונה ממלאכה, ומלאכת זריקה אי אפשר ליצור לה הנחה חדשה. במלאכת זריקה יכולה להיות רק ההנחה שנמצאת בשלב העקירה, אי אפשר ליצור לה הנחה חדשה. ואולי במידה מסוימת אפשר ליצור הנחה, אבל אולי זה לא עקירה, כך או כך. ישנם עוד כמה רמב״מים חשובים שיש מקום לדון בהם בשביל להמשיך לבאר. רמב״ם אחד זה רמב״ם בהלכות שגגות. הרמב״ם בהלכות שגגות בפרק ב' הלכה א', לא רציתי לסבך אתכם יותר מדי, לכן לא הבאתי את זה. אבל תראו את זה פה. אומר הרמב״ם, אין אדם חייב חטאת על שגיגתו, עד שיש שוגג מתחילה ועד סוף. אבל אם שגג בתחילה והזיד בסוף, או הזיד בתחילה ושגג בסוף, פטור מקורבן חטאת. כיצד? כגון שהוציא חפץ מרשות לרשות בשבת, עקר בזדון וניח בשגגה, או עקר בשגגה וניח בזדון, פטור, עד שיעקור בשגגה ויניח בשגגה, וכן כל כיוצא בזה. ברמב"ם הזה מצד עצמו הוא מאוד מאוד פשוט, אין בו סיבוך, אף על פי שזה לא פשוט, כי יכול להיות העלם באמצע, וזה נקרא בסוגיה העלם לחצי שיעור, אבל זה אני לא רוצה לדון כי אתם לא בעניין. וזה קושייה גדולה על הרמב״ם, שהמאיר ישאל כבר את השאלה הזאת. אבל יש רמב״ם נוסף, וזה רמב״ם בהלכות שגגות בפרק ו', הלכה ח', אכל חצי זית ונודע לו וחזר ושכח, ואכל חצי זית אחר בהעלם שני, פטור, שהרי נודע לו בינתיים ויש ידיעה לחצי שיעור. וכן אם כתב עוד אחת בשבת בשגגה ונודע לו וחזר, ושרה וכתב עוד שנייה סמוכה לה בהעלם שני, פטור מקורבן חטאת, וכן כל כיוצא בזה. תשאלו אותי למה אני מביא את זה, הרי לא רוצה להביא לכם סוגיות שאתם לא בקיאים, בגלל ההמשך. וכן אם הוציא שתי ימות בשוגג ושתי ימות במזיד ושתי ימות בשוגג, אם בזריקה חייב, לא מפני שאין ידיעה לחצי שיעור, אלא מפני שאין בידו להחזירה. לפיכך לא הועילה לו ידיעה שבינתיים. ואם בעברה פטור שיש ידיעה לחצי שיעור. לא דן על שאלת הידיעות, אתם לא בעניינים ולא על זה אני רוצה לדון. אני רוצה להשתמש ברמב״ם הזה, שהרמב״ם בא ואומר שבמלאכת הזריקה, ברגע שהחפץ יצא מידו בשגגה, ממילא ההמשך לא משנה. וזה עקרונית, מעשה העבירה הוא אותה פעולת זריקה, ומרגע שזה יצא מידו נגמרה מלאכת הוצאה. יש יכולת לבטל אותה אם מישהו יתפוס, אבל עקרונית מבחינת המעשה בעשותה, המעשה נגמר. וזה מסתדר היטב עם כל המהלך של מה שדיברנו, שבמלאכת הזריקה ההנחה גנוזה במעשה העקירה, ולא ניתן ליצור הנחה אחרת, כי אופייה של מלאכת הוצאה, או בגלל מה שאמר רב ישי, שהמונח של הזריקה עניינו בהבאה ליד, וממילא ההנחה צריכה להיות נעוצה בראשית, זה כל היסוד של מלאכת זריקה, או שמלאכת זריקה יסודה הניתוק, כפי שאני טענתי, כך או כך זה היסוד. כן. אבל זה שזה ניתוק, כי בגמרא אומרים שאם אתה זורק עם חבל שמתקשר בזריקה, אז אתה יכול להחזיר את זה על השנייה. כי זה דין של אגד, וזה משהו אחר, ולכן זה בכלל לא ניתק. זה כמו שאומרים שהקמצנים זורקים סוכריה עם גומי, שהיא תחזור. אז הם לא זרקו בכלל. לכרוא זה זריקה עם מיד, אבל לא. זה לא זריקה במצב שתמון פה החזרה. זריקה חייב שיהיה בה מצב של ניתוק. גם אם האפשרות של הרב ישי נכונה, גם אם האפשרות שלי נכונה, לפי שתי האפשרויות הן. כן, יונדב. מעשו של אדם בבריקה,
שם במסכת הגדולים שנזכר לאחר שהפסמיה בנימין, כמו שהפסולה נעשתה בשוגג. משהו קרה, אבל במהלך שזה, במהלך שהחבר חודלו באוויר, הבן אדם נזכר ששבת היום. נהיה מזיד. כלומר שיש לנו גם את המעשה, גם את הכוונה וגם את התוצאה, אי אפשר ל... אז בנקודה הזאת הרמב״ם חולק, אם בזריקה חייב, לא מפני שאין ידיעה לחצי שיעור, אלא מפני שאין בידו להחזירה, פרח לא הועילה לו ידיעה שבינתיים. תפיסת הרמב״ם מפורשת ביחס לזריקה, לא ככה. טוב, בואו לסיכום מה שיש לנו כאן. יש לנו שאלת יסוד במלאכת תוצאה, ויש לנו סוגיה אצלנו עם שתי גרסאות, ויש גישה אחת של הירושלמי ושל הרך, גישה שנייה שיוצאת משיטת רש. לפי שתי השיטות, גם אם קיימים הבדלים גדולים ביניהם, אנחנו צריכים להגיע למסקנה שזריקה היא בעלת אופי שונה מאשר עקירת גופו. את זה חייבים לומר, וזאת נקודת המוצא של הדבר. בהסבר הדבר צריך עוד לזקק, יש פה פקטור שנכנס לתמונה, והוא דלת אמות ורשויות, בירושלמי זה דלת אמות, ברמב״ם זה גם רשויות, על נקודת הדלת אמות, צריך להרחיב מאוד את הדיבור, לא נגענו בו בכלל, זה בא מהדלת האחורית. אנחנו רק צריכים, מורי ורבותיי, נשימה ארוכה, תרשו לי להגיד משהו. כבר אני מרגיש שהרמ"ים מוטרדים מכם. שמה, שאם יש לכם כוח ללמוד סוגיה אחת, הרבה זמן. דעו לכם שקודם כל מלאכת תוצאה זה כמו זריקה. אי אפשר לחזור יותר. זה לא אופציה. גם אם הרמ"ים ירצו, גם אם ייצגו אתכם, אנחנו עכשיו זה באוויר, ואנחנו צריכים להמשיך. דבר שני, מוריי ורבותיי, זה כל היופי במלאכת תוצאה, שזה לא אוסף סוגיות שאין קשר ביניהם. ואכן צריך לעשות מחשבות ארוכות עם נשימה ארוכה. לכן אני מציע שכל בן אדם בבוקר יעשה סדנה של נשימות, על מנת שיהיה לו נשימה ארוכה, ויהיה לו מחשבות ארוכות בלשונו של הרב קוק, על מנת ללמוד את הסוגיות בנשימה ארוכה מאוד. אני יכול להגיד לכם שאת הסוגיה הזאת אני לומד כבר מהשביעית. בשביעית למדתי מסכת שבת לבד ועברתי שיעור בבני עקיבא, ומאז אני שקוע בסוגיות האלה, ואני מרגיש שאני אפילו לא נוגע בהם, והדבר נמצא באוויר. תאמינו לי, את הסוגיות האלה צריך ללמוד עשרות שנים. מי שרוצה ללמוד אותם רק זמן חורף לא ידע כלום. מלאכת תוצאה זה אחת המלאכות הנפלאות ביותר שיש, ותאמינו לי, זה ממש שעשוע שהזמנתי את ההורים לגן הילדים להשתעשע פה במלאכת תוצאה. אז אני מבקש מכולם שיצאו עם ראש של נשימות ארוכות ולא נשימות קצרות. סיפרתי סיפור לרמ"ים אתמול, שרבי חון וסרמן, השם ייקום דמו, היה אצל הגאון הרוגיצ'ובר, שהיה גאון עולם. 14 שנים אחר כך הוא בא אליו עוד פעם. המשיך הגאון הרוגיצ'ובר לדבר איתו על הסוגיה שהם דיברו לפני 14 שנים. רבי חון וסרמן לא זכר על מה הם דיברו. והרוגיצ'ובר, כידוע, שהיה תקיף מאוד, גרש אותו מביתו והפסיק לדבר איתו. לא יכול להיות שאנחנו נלמד סוגיות קצרות. אנחנו לומדים סוגיה אחת ארוכה עם נשימה ארוכה ועם מחשבות ארוכות. ומי שרוצה לגדול בתורה לא יכול בתורה שהיא צו לצו והופכים אותה לקראים קראים. ומותר לנו לדעת שככה צריך.